אנחנו ממשיכים עם ג'ו ביידן, שהוא לא יהיה באולפן, אנחנו נדבר עליו. הוא הכריז בשבוע שעבר על מדיניות כלכלית חדשה בארצות הברית, שבין היתר מדובר על, אם אני מנסח את זה נכון, תכף נבדוק, שמעלים באופן קיצוני את המיסים על העשירים יותר, ומשקיעים יותר כספי מדינה בנושאים חברתיים. קודמו בתפקיד מתהפך בלשכתו איפה שהיא לא תהיה, וכדי לדבר על זה הבאנו שניים, הכלכלן עמית בן צור, מנהל מכון יסודות, נכון? נכון. עוד איזה מילה על מה שאתה עושה עכשיו, או שזה זה מקיף את הכל? זה הטייטל האולטימטיבי. היית היועץ של שלי יחימוביץ' גם, בזמנו, נכון. ראש מטה. והיועץ הכלכלי של ימינה, נכון? גם. גם. ומי שעמד במאחורי תוכנית סינגפור, נכון? נכון. אתה רוצה להוסיף עוד משהו לפני השם שלך? מנכ״ל חברת הייעוץ הכלכלי, סמכאי אסטרטגיה. בבקשה. דוקטור אמציה סמכאי. נכון. בואו נדבר על ג'ו ביידן. זה באמת שינוי, מי שירצה יפרוץ ראשון. טוב, נו, עמית. יש לנו פה נטייה לשמאל, אתה יודע, טבעית, מובנית. זה באמת שינוי דרמטי ממה שידענו בשנים האחרונות? זה שינוי דרמטי של 40 שנה. מה שביידן עושה, שמנוגד כמעט לטבע שלו עצמו, הוא לא פוליטיקאי חדש, הוא פוליטיקאי ותיק, אנחנו מכירים אותו, העולם מכיר אותו, ומה שהוא מוביל, גם בהצהרות, שאנחנו יודעים למנהיג בסדר גודל כזה, גם הצהרות הן חשובות, אבל גם בתוכניות ממשיות, הוא לוקח את כל מה שסיפרו לנו, לימדו אותנו, על הכלכלה בעולם ב-40 שנה האחרונות, והופך אותם כמעט על הראש. זאת אומרת שהוא אומר, לפני 40 שנה, כשרונלד רייגן היה נשיא ארצות הברית, אמר את המשפט שהפך להיות חלק מה... אבני הדרך של הכלכלה העולמית. הממשלה היא לא הפתרון לבעיות שלכם, הממשלה היא הבעיה שלכם. בא ביידן ואומר את ההפך המוחלט. הוא אומר, כדי לפתור את האתגרים הגדולים שלנו, הגלובליים והאמריקאים, אנחנו חייבים שהממשלה תהיה הרבה יותר דומיננטית, ותפעיל את הכוח של הכסף הציבורי שלה, כדי לעזור לכולנו בכל האתגרים שלנו. אז מהבחינה הזאת, ביידן מעלה אותנו על מסלול שלא הכרנו אותו, לפחות 40 שנה. ואתה מרוצה מזה? אני חושב שזה הכיוון הנכון. נכון לארצות הברית, נכון לעולם בכלל, וגם אני מקווה נכון לישראל. אמציה, אכן שינוי קרדינלי, והאם אכן גם אתה מרוצה מזה כל כך? שינוי קרדינלי, ואני מת מפחד. למה? ביידן הולך להפוך את ארצות הברית לצרפת, עם כל הבעיות של צרפת, עם כל הבעיות של אירופה. מה למשל? זה ישליך על העולם, זה ישליך על כלכלת ארצות הברית. מה למשל? שכר מינימום של 15 דולר. שהוא משהו כמו 64% מהשכר החציוני בארצות הברית, זה יחס מטורף, אפילו בישראל, שהיא מובילה עם שכר המינימום הגבוה שלה, ביחס לשכר החציוני, זה נמוך יותר מזה. להעלות את מס החברות, להעלות את המס על רווחי הון, זה בעצם יהפוך את הייצור בארצות הברית ללא כדאי, ויהפוך את ארצות הברית למדינה עם הרבה בעיות כלכליות, שעד היום היא הייתה פטורה מהן. בזכות אותה גישה של רייגן, בזכות אותה גישה שבעצם הפכה את ארצות הברית לשוק חופשי, והשוק החופשי הזה זה מה שהוביל, זה מה שהפך את ארצות הברית למדינה המובילה בעולם מבחינה כלכלית. מדברים על פערים, מדברים גם העשירון השני בארצות הברית חי טוב יותר מהעשירון השני באירופה. אגב, אתם יכולים לחלוק אחד על השני גם תוך כדי, זה לא צריך לשמור על נימוסים והליכות. ביידן נאם בסוף שבוע שעבר מול הקונגרס, את הנאום הראשון שלו כנשיא ארצות הברית, שציינו 100 ימים לכהונתו, והוא השתמש לא סתם בכמה ביטויים שנטועים עמוק בתוך התרבות האמריקאית, ובין השאר הוא אמר, תיאוריית החלחול, התיאוריה שבעצם על בסיסה תוכנית סינגפור בנויה, שאומרת שאם ניתן לה חזקים ביותר, לעשירים ביותר, זה יחלחל לשכבות החלשות. זה בסוף יחלחל ויגיע לכולנו, הדבר הזה מעולם לא עבד, זאת אגדה. זה לא אגדה. זאת אגדה. זה עבד בפועל. מחקרים מכאן ועד הודעה חדשה, מוכיחים, המזל שלנו, אתה יודע, אמציה? מה המחקרים אומרים? מחקרים מדברים על פערים, אבל כשאתה מסתכל על המצב הכלכלי של אותו עשירון שני בארצות הברית, הלוואי על העשירון ה... שישי, שביעי, שמיני בישראל, להיות במצב של העשירון השני. אז תיאוריית החלחול כן עובדת? ודאי שהיא עובדת בארצות הברית. אז יש פערים גדולים, נכון, אבל מה הפערים הגדולים האלה נותנים לך? שאם אתה בעשירון הראשון או השני, אתה גם יודע שאתה יכול להגיע להיות בעשירון הראשון. המוביליות החברתית בארצות הברית היא מוביליות מהנמוכות ביותר בעולם המפותח. ממש לא נכון. ארצות הברית הגיעה לנקודה שבה תוחלת החיים שלה יותר נמוכה משל קובה.
המדינה העשירה ביותר, המדינה העשירה ביותר, החזקה ביותר כלכלית בעולם, תוחלת החיים שלה יותר נמוכה משל קובה. עכשיו, הדבר הזה הוא לא עניין של עמדה. המזל שלנו הוא שאנחנו ב-2021 ולא ב-1981. יש לנו 40 שנה של מציאות, של נתונים, של מחקרים. אנחנו יכולים לראות מה קורה באירופה. ואנחנו רואים שהדבר הזה, התיאוריה הזאת היא פשוט אגדה, ומה שאנחנו רואים יותר מזה, ואמצי, אתה פתחת ודיברת בעיקר על מיסים, גם אתה גדי. מה שביידן בעיקר עושה, ומתכוון לעשות, זה להשקיע ביצירת מיליוני מקומות עבודה עם פריון גבוה לכל האמריקאים. אז הוא מוציא כסף מכיס אחד ומעביר אותו לכיס אחר, ובינתיים יש הרבה מערכת של פקידים משומנת שמקבלת מזה כסף בצורה לא יעילה. אנחנו ראינו מה קרה בצרפת עם שכר מינימום ועם כל מיני חוקי עבודה מאוד מאוד מקלים על העובדים, 40% אבטלה של צעירים, ומדינה שהולכת לקראת פשיטת רגל, כל מאות שנים של צבירת עושר הולכים ונזרקים לפח, זה יהיה הסופה של ארצות הברית אם היא תמשיך בדרך הזאת. הנקודה לאופטימיות בהיבט הזה, זה שביחס בין כדאיות ייצור בארצות הברית, או כדאיות המגורים בארצות הברית, לכדאיות בישראל, יכול להיות שהרבה יהודים עשירים יחליטו לעלות ארצה ולהכניס לכאן, במקום שניקח את כל החלקאים והנדכאים ממדינות שהאדמה בוערת להם מתחת לרגליים, יבואו אנשים עם כוח כלכלי ו... אתה אומר, יהיה כל כך רע שיהיה לנו טוב פה בישראל. זה הנקודת האור היחידה שאפשר להוציא מהמצב העגום הזה. אז אתה היית מרוצה מהמדיניות של טראמפ? המדיניות של טראמפ, טראמפ גם לא היה איש כזה ימין מבחינה כלכלית, עם כל המדיניות הפרוטקציונלית שלו, שמגינה על עסקים בארצות הברית, זה לא בדיוק מדיניות ימין, אני לא הייתי מבסוט מהמדיניות הזאת. אתה היית מעדיף, אם כבר, שטראמפ ימשיך במדיניות שלו, ושלא יבוא ביידן עם השינויים. אני הייתי מעדיף ששניהם יאמצו את תוכנית סינגפור. תגיד בשורה אחת על מה מדובר. תוכנית סינגפור, להוריד דרמטית. ועמית ייתן לך בראש? להוריד דרמטית את כל המיסים שמעכבים צמיחה, את כל המיסים שבעצם אומרים, אם אני עכשיו משקיע במשהו, זה מעכב אותי, שזה מס חברות ומס הכנסה אישי. אפשר להטיל מיסים על המע"מ, על כל מיני מיסי צריכה למיניהם, שלא מהווים לי שיקול איפה לפתוח את העסק, או האם להשקיע במשהו ולהתאמץ יותר או לא, ובעצם להוריד את המיסים האלה כדי לעודד צמיחה, לעודד פריון, לעודד יצירתיות, וזה מה שיזניק את סינגפור, וזה מה שיזניק גם את ישראל, אם הממשלה החדשה תאמץ את זה. באוויר האולפן זה נשמע טוב, אבל אני בטוח שזה הכרה מכסה את עמית, כי הוא יודע שיש סבירות לא קטנה, שאו מצד זה או מצד זה, בנט יהיה ראש ממשלה, ויישם את תוכנית את סינגפור. אני מקווה מאוד שאנחנו לא... משחיל לך הלוואי קטן. שלא נחווה את המדיניות הכלכלית של בנט, עם תוכנית את סינגפור היא זאת שתתווה אותה. למה? כי מה המציא בעצם אומר? אם להוריד את המיסים, בעיקר לעשירים, כי צריך לזכור, את המיסים הישירים, מי משלם אותם? העשירים. אז כולנו נהנה מזה. למה לעשירים? מס חברות זה רק של עשירים? כן, תוכנית סינגפור... אם אתה עכשיו משקיע בבורסה, באיזושהי חברה, החברה הזאת משלמת מס חברות, זה עשירים. אם אני משקיע בבורסה, כנראה שמצבי הכלכלי קצת יותר טוב מרוב רובם... אתה קצת מתבלבל, כי... רוב רובם של אוכלוסייה, אנחנו לא מדברים על הכסף המוסדי. כולנו משקיעים... למה אתה לא מדבר על הכסף המוסדי? אני כן מדבר על הכסף המוסדי. כל כספי הפנסיה שלנו מושקעת בשוק ההון. תוכנית סינגפור... זה לא למתוח עליך ביקורת קצת. כן, קצת. נסה למנוע את זה שזה קורה. תוכנית סינגפור, אחד הדברים המופרכים שהיא באה ואומרת, היא שממשלת ישראל תקפיא את כל ההוצאות שלה למשך 4 או 5 שנים הקרובות. נכון. כדי לא להגדיל את ההוצאה הציבורית. מה זה אומר? זה אומר שבזמן שהאוכלוסייה בישראל גדלה ב-2% בשנה, בזמן שאנחנו בפער פריון, בפער צמיחה כלכלית מול המדינות שאנחנו רוצים להיות כמוהן, כבר גדול במשך, שנצבר במשך המון שנים, הממשלה בפועל מקצצת את ההוצאות שלה. אם יש קונצנזוס, אחד, כמעט מימין עד שמאל, חוץ מהכיסא הזה, בשנה האחרונה, וזה לא דבר טריוויאלי, וראש הממשלה העתידי, וזה לא דבר טריוויאלי בעולם, מקרב כלכלנים בכירים, הכי בכירים שיש, זה שהממשלות, הכסף הציבורי, הוא הפתרון המשמעותי.
לכל האתגרים שלנו, מבחינת משבר האקלים, על המילה הזאת, קונסנזוס. מבחינת הפריון, אף אחד לא באמת מבחינת הלך הפריון, וספר דווקא ספרנו, כן, דווקא ספרנו, כן. ספרתם. ספרנו את כל זוכי פרס נובל לכלכלה בשנים האחרונות, ספרנו את כל הכלכלנים בדירוג הבכיר ביותר באקדמיה. איך ספרת אותנו? נתת להם את תוכנית סינגפור לבדוק אותה? לא, ראינו מה שהם אומרים בפול מיוזמתם, אנחנו לא מכניסים להם מילים לפה. המגזר הציבורי גדל והשמין ב-30%, גם אם אתה מנטרל. כולנו חווים את זה. אם אתה מנטרל את הצמיחה. גדי, כשביקרת בקופת חולים לאחרונה, הרגשת איך התור רק הלך והתקצר, או שהרגשת איך התור הלך והתארך? הוא הרגיש איך הטיפול בו הפך להיות הרבה יותר טוב, ככה שמדינת ישראל נמצאת בין המדינות המובילות מבחינת איכות הבריאות בעולם. אני דבר אחד יודע, שקופות החולים הן ההצלה הבריאותית של המדינה הזאת, ואם היינו תלויים במשרד הבריאות, לאור אני, השנה האחרונה הייתה המחשה לזה, אז כמו כל השירותים הציבוריים שלנו, על הקרשים. נכון, ולמה קופות החולים כל כך מצליחות, בניגוד למשל לבתי החולים הציבוריים? כי בקופות החולים יש לך תחרות. קופות החולים זה תוכנית. תוכנית, כמו תוכנית השוברים שאנחנו, שכמותי, הימניים, הכלכליים, רוצים להכניס למערכת החינוך. עוד אגדה. זה מימוש של תוכנית השוברים בפועל במערכת הבריאות. התחרות בין מכבי לכללית, ללאומית, למאוחדת, היא זאת שמאפשרת בסופו של דבר את איכות השירות שאנחנו מקבלים היום, לעומת איכות השירות שאנחנו מקבלים בבתי החולים, ששם אין תחרות כזאת. אני רוצה להתכנס לקראת סיום. עמית, מייק, אם ביידן יממש את זה, יהיה טוב ליהודים, לישראל? קודם כל זה יהיה טוב לאמריקאים, ובגלל שארצות הברית היא כל כך חזקה מבחינה כלכלית בעולם, כבר אנחנו מכירים נתונים של איך זה הולך להשפיע על הצמיחה באירופה ובעוד מדינות, כי ארצות הברית גם קונה מהמדינות האלה. הדבר הזה בעיקר, התקווה שלי, זה שנבין שהמדיניות שהייתה פה במשך 40 שנה היא טעות, שנראה שנשיא ארצות הברית מוביל מדיניות אחרת לגמרי, שנקבל את הלגיטימציה הכלכלית הפוליטית להוביל מהלכים כאלה, של השקעה באנשים, בכולם, ולא רק במאיון העליון. ואם יש תקווה מהבחינה הזאת, זה תקווה שהמדיניות הכלכלית בישראל תשתנה לפחות, אתה יודע מה, לא 180 מעלות, בוא נסכים על 90 מעלות. אבל אם בנט הולך להיות ראש ממשלה, וזה תסריט סביר מצד זה או מצד זה, אז הלך על עמית. אני מסכים שהמדיניות הכלכלית של 40 שנה האחרונות של מדינת ישראל צריכה להשתנות מן הקצה אל הקצה. המדיניות הפרוטקציוניסטית של אותה הסתדרות ששולטת בכל תנועה שלנו, אי אפשר להרים את הספל הזה בלי שההסתדרות תטיל וטו. הנה, הרמת. לא הצלחתי, עשיתי רק ככה. ועם כל מועצות הייצור ששולטות בחקלאות. למרות שהם הקימו את קופות החולים והמבנה הזה... הם הקימו את קופות החולים ואז הפריטו, ואז בא חיים רמון והפריט את קופות החולים למודל שיש היום, וזה מה שהציל את קופות החולים, את מערכת הבריאות בישראל ואת מדינת ישראל. הלוואי שאת אותה הצלה יהיה אפשר להכיל גם על מערכת החינוך, וגם על השוק החופשי בכלל בישראל, כדי לאפשר לנו לצמוח למקום שהמוח היהודי מגיע לו להיות בו. הסכמה לא הייתה כאן, אבל לטעמי עניין רב כן היה. אז תודה רבה לעמית בן צור ודוקטור אמציה סמקאי. תודה רבה. תודה.